שלי, והיום אתם בעוד סרטון שלי, והיום אני עומד להראות לכם את ההתנהלות של האוגרים שלי בכלוב. אז בואו נתחיל. אז הנה האוגרים, אחד ישן בתוך המחסה, וכמובן האוגרים שלנו אוהבים לעשות את זה, לא יודע למה. הם אוהבים, גם הם המליטו צאצאים, וכמובן הם זה כלום מאוד קטן, והיו כאן איזה 20, אז הם אכלו את אחד השני ונותרו 4, והם לימדו את הצאצאים גם לעשות את זה. זה צאצאים. כנראה קנינו נקבה בהיריון כבר, כי קנינו 2 פיצים, לא יודע בכלל אולי איך היא נכנסה להיריון, או שקנינו בטעות זכר ונקבה. אבל בקצור, הנה האוגרים. בואו נראה לכם את ההתנהלות מהצד. רואים? הנה הם מתנהלים כאן. הנה השלישי יוצא לנו. בכלוב שליד, אני אראה לכם אותו עוד מעט, יש אוגר שהוא לבקן. הם לא לבקנים, ואני אראה לכם את האוגר הלבקן. אבל האוגר הלבקן הזה ממש מבוגר יחסית לאוגרים, מכרסמים, וכל הזמן הוא בא כאן, אז אני אוציא אותו ואז תראו אותו. ואני אראה גם את ההבדלים בין האוגר הלבקן לבין האוגרים הלא לבקנים, שזה אלה בעצם שכאן מסתובבים. אז בואו נעזור לך. רוצה להיות כאן? שים לך גם קצת אוכל. אז ההבדלים, הנה, רואים זה האוגר הלבקן, הוא לבן לגמרי, יש לו עיניים אדומות, ככה זה לבקנים בדרך כלל בחיות, הם יהיו ממש בהירים, בקושי יהיה להם צבע, רואים הם גם יכול לרוץ, יש לנו את הכדור הזה, בקושי יהיה להם צבע, והם גם יהיו בהירים, כאילו בקושי להם צבע, והעיניים שלהם בדרך כלל יהיו אדומות. לעומת זה, האוגרים האלה שכל היום על איך נקרא לזה, סורגים שלהם, חושבים אולי יש להם בבית סוהר, לא רוצים לצאת, הם רוצים מאוד לצאת, אבל הם לא יצליחו, אז הם אמנם לא לבקנים. רואים את האוגר כאן? הוא עם פרווה שחורה, כמו שראיתם, ועוד משהו מעניין אצלם, שיש להם פס שחור כזה, רואים את הפס השחור הזה? זה כאילו סימון של עמוד השדרה. שם בדיוק בעצמות, במבנה האנטומיה, יש את עמוד השדרה. אז זה ההבדלים, וביי! נתראה בסרטון הבא.